stai? תגיד לי, לא, מה עם הקבילה? כבר לא קובלים אותך? לא, רק מהבחינה הזאת. לא, אוקיי. איך הייתי יחס עוד אליך? כן? בסך הכל בסדר? בינתיים אתה אומר? כך הרבה אירועים בו זמנית. אתה הפכת להיות כמו פחות פופולרי לרגע. יו, מה? הצהרות ישראל. יו, אני ירוד לבון, הלאה, מה שלומך? תגיד לי. שבחה בגיד. מה? שנייה. אתה זהו, אז בואו, ציימו פה. ראש הצחה. הבעיה שאתם צריכים להגיע שם, אנחנו רוצים להכניס את הגיד. יו, אתה רוצה לספר לשתתך את המערכי. לא נפריע, ברגע ש... אני יודע מה ההוראות שלי. עוד דקה. לא על החשדות, איך אתה מוכר. אבל אתה יודע, על החשדות שלך, איך מתייחסים אליך, איך... אולי משהו באופן כללי, אם אתה רוצה להגיד למשפחות שמעורבות בפרשה, וגם המשפחה שלך, שנמצאת בחו"ל, אבל גם למשפחה שאתה היית חלק ממנה, ששניים הילדים שלה פצועים, פגועים, אתה רוצה לומר משהו, גם העיתונות אולי? אני אגיד לך דבר כזה, אנחנו חשבנו באמת שהולכת להגיע מפלצת, בן אדם עם קרניים, אנחנו רואים בן אדם רגיל בלי קרניים, בלי כלום. תגיד על זה משהו. בלי קרניים, אבל עם שתי אנטנות. בשמונת הימים האחרונים ניסו בדרכים שונות לחקור את אליאור חן, והיום עברו לשלב הבא, כאשר השלב שיהיה בשבוע הבא הוא הגשת כתב אישום ובקשת מעצר עד תום הליכים. היום בעצם הוגשה הצהרת תובע, שממנה ניתן ללמוד כי בשבוע הבא תוגש בקשה לעצור את חן עד לתום הליכים ויוגש נגדו כתב אישום. הוא עשה לו עכשיו כיסוף קטן שיהפוך את ירון דורון לצפרדע. לא שמת לב.